המשרד לעניינים אסטרטגיים הוקם לפני יותר מ-10 שנים לצרכים קואליציוניים, אבל כעת הוא ישמש למאבק בחרם על ישראל. רבים לא יודעים על פעולותיו, וגם בחיריו לא נדבו היום בכנסת יותר מדי מידע על התוכניות שלהם והצלחות, אם יש כאלה בכלל. הדיווח של דניאל אופיר. בשורה התחתונה היום, במדינות העולם, מדינת ישראל היא מדינה מצורעת. אחרי שנים בלי תשובה ישראלית ראויה, איום הדלגיטימציה או מה שרובנו מכירים בשם BDS, מעסיק היום משרד ממשלתי שלם, המשרד לנושאים אסטרטגיים שמו, ולא תקציב של 172 מיליון שקלים השנה. אתה יכול לנצח קרב ולהפסיד במלחמה, ואנחנו הולכים לנצח במלחמה. שהמושג ניצחון, דרך אגב, הוא מושג שצהל אולי ויתר עליו בהרבה מקומות, אבל במובנים שלנו על דלגיטימציה, אם אנחנו לא נחתור לניצחון, הסיכוי לפגיעה במדינת ישראל הוא מאוד גבוה. מרבית פעילות המשרד שבראשו עומד היום השר גלעד ארדן מוגדרת חשאית. המנכ"לית בעברה הצנזורית הצבאית הראשית צנזרה היום כמעט כל פרט שהיה מאפשר לכנסת לפקח על המשרד העלום שתוצאות פעילותו טרם ברורות. אם אתה רוצה לנצח בניהול מערכה, אתה צריך לעשות את זה עם הרבה מאוד עמימות. הם לא רוצים לפרסם את ההתקשרויות, כלומר כמה כסף מעבירים לספקים, ליועצים, לעורכי דין, לארגונים בחו"ל, לא מוכנים לפרסם את זה. עכשיו פה בישיבה אפילו העובדה שהם עברו, העבירו את המשרד מירושלים לתל אביב, היא עובדה שהם קוראים לה מסווגת. המשרד לנושאים אסטרטגיים נתפר ב-2005 למידתו של אביגדור ליברמן כנושא הדגל במלחמה באיום האיראני. בהמשך בוטל המשרד, אחר כך הוקם לתחייה תחת בוגי יעלון, וידע עוד כמה תהפוכות עד גלגולו הנוכחי. פעם אחר פעם מציגים לנו איום חדש, לא מציגים דרכי פעולה, לא מציגים התמודדות. כל המערך הזה, עם כל הכסף שאנחנו אנחנו הציבור משלמים בעבורו, משמש לחלוקת ג'ובים במקום באמת להתמודד עם הבעיות שמדינת ישראל צריכה להתמודד איתם. במקביל, בממשלה פועלים עוד כמה גופים העוסקים בנושא הדלגיטימציה, בהם משרד המשפטים, מערך ההסברה הלאומי ומחלקה שלמה במשרד החוץ. כעת מונה גם חבר הכנסת מייקל אורן לסגן שר במשרד ראש הממשלה, שיעסוק בין היתר גם באיום החרם. אנחנו מנהלים נכון להיום 6 פורומים שונים, חלקם בין משרדיים, חלקם בין קהילתיים, חלקם חשאיים, חלקם גלויים. איפה שיש פעילות טובה, אנחנו מעצימים. אם להסתמך על דברי ראש הממשלה נתניהו רק לפני כמה ימים, ה-BDS מפסיד בקרב. אם לשפוט מדבריה של המנכ"לית וקנין גיל, המערכה רק בתחילתה, והיא לא תהיה קלה.